There you go. 155? נשבע לך גאולה, אני מה זה משתדל? מה זה משתדל? אני יכולה לשמור אותך משמין. טוב, יאללה, רד, רד. וואי, כל זה בשבילי? למה לא נסגר את הדלת? כי אתה שמן, זה למה. מה זה, שני שמנים בחיתרים עם תסרוקת של דוגמנית? תהרוג אותי, אני לא מבין איך נסו לנו בארץ. מה אתה רוצה? אין שמנים בארץ. אני הולך לפתוח חוג סומו לשמנים פה ברמלה, שאתם לא תדעו מאיפה זה בא לכם. מי בא איתי? ארון, מה יש לך? אני עוזב את הדיאטה והולך להיות מתאבק סומו. סומו זה לא רק להיות שמן. אלוהים ישמור, נהיית יותר שמן מאבא. אמא תצאי לי מהחדר. אבל אני לא לובש את זה, מה, אני קוקסינל? קיטן, יש מצב שאנחנו לובשים את זה על הבגדים? תאמיני לי, זהבה, את יכולה להיות שמנה ומאושרת, זה הכל אצלך בראש. אצלי זה לא בראש, אצלי זה מרוכז בתחת. זה הבן שלי. מי מהם? השמן. וואו, בואי נע, בורי, כמה פעמים אני צריך לבקש ממך להזיז את התחת הגדול שלך מהשטח שלי, אה? וואו, מה אתה גדול? מדבר!